את פרופסור שעשוע בטקס שלנו כאן על הר הצופים, ולשמוע מפיו כאמור על מחשוב ובינה מלאכותית בעשור הקרוב, המהפכה שבדרך. פרופסור אמנון שעשוע. ברכות התלמידים, להורים, לסגל האוניברסיטה, ותודה על הזכות לשאת דברים בטקס מרגש זה. שנות ה-70 המוקדמות היה רק ערוץ אחד. הייתה תוכנית שצפיתי בה באדיקות, קראו לה חידושים והמצאות. אני מניח שההורים שלכם, פחות או יותר בגילי, מכירים את התוכנית הזאת. אז בתוכנית הראו טכנולוגיות שאוטוטו פורצים בחיינו וישנו את הסדר החברתי. אז הכל היה סביב מדעי התעופה והחלל. אנחנו יום אחד נעלה על מעין שטיח מעופף, ויחד איתו נגיע למקום העבודה. דברים כגון אלה. אז שום דבר מזה לא קרה. המטוסים של היום פחות או יותר כמו המטוסים של שנות ה-70, ועם כל הכבוד למדעי החלל, שום דבר שם לא שינה את חיינו. כיום אנחנו יודעים ששנות ה-70 זה היה פתיח למהפכת המחשוב. מהפכת המחשוב ששינתה את חיינו מן היסוד. ברגע נעבור על התקופות. שנות ה-80 זה המחשב האישי. שנות ה-90 זה האינטרנט והטלפון הנייד. שנות ה-2000 זה רשתות חברתיות והסמארטפון. היום אנחנו בעיצומו של עשור ה-IoT, Internet of Things, שבה כל מוצר מחובר לאינטרנט. אז כשמדובר במהפכות טכנולוגיות, היו שניים שקדמו למהפכת המחשוב, שניהם קשורים להצעת האוטומציה. הראשונה היא קווי ייצור על בסיס מנועי קיטור, זו מהפכה שלקח כ-100 שנה למיצוי. השנייה היא קווי ייצור על בסיס חשמל, לקח 70 שנה למיצוי. ומהפכת המחשוב לקח כ-40 שנה להגיע לנקודה שאנחנו נמצאים בה היום. אז כמו בשנות ה-70, היום אנחנו בפתחו של עידן טכנולוגי חדש, נקרא לו המהפכה הרביעית, שעליה אפשר לומר די בוודאות שתהיה עוצמתית יותר מהמהפכה הקודמת, וגם כנראה תגיע למיצוי מהר יותר. אנחנו בנקודה שבה בינה מלאכותית, רובוטיקה, ביוטכנולוגיה, הדפסה תלת-ממדית, ננו-טכנולוגיה ועוד, הם קשורים אחד לשני ויוצרים מכפלת כוח, מעין התהפכות בונה. מה שמשותף לכל אלה היא האצה מאוד מאוד גבוהה בבינה מלאכותית. אני לא מדבר על הבינה הרחבה שיש לנו בתור בני אדם חושבים, אלא על בינה צרה שקשורה לפיינוח דאטה, ליישומים מאוד מאוד קשים, אבל צרים. למשל, אם המחשב שלנו יכול לפענח תמונה ולראות, המחשב יכול לפענח קול ולשמוע ולהבין, ויש לו יכולת של הבנת שפה טבעית, אז המחשב יכול לשמוע, לראות, לתקשר איתנו, אז נפתחות אפשרויות חדשות, אפשרויות שיכולות לגמד את כל מה שראינו עד היום באוטומציה. אז אני לא עתידן, לא מתיימר להיות עתידן, אנחנו יודעים למי ניתנה הנבואה, אז אני אתמקד בדוגמה אחת בשטח שמאוד קרוב לליבי, ושם ודאות ההיתכנות היא מאוד מאוד גבוהה. למה מאוד גבוהה? כי אני עוסק בה גם במחקר שלי וגם הלכה למעשה בחברת מובילאי. אני גם יודע מה המתחרים עושים, מה השותפים עושים, אז זה תחום שאני מבין בו. ואני מדבר על מהפכת הרכב האוטונומי, רכב ללא נהג. עכשיו, איך זה קשור למהפכת הבינה המלאכותית? כדי לשלוט ברכב ללא נהג, אנחנו צריכים כוח מחשוב שיכול לקבל מידע חזותי ממצלמות ומחיישנים אחרים, ולפענח אותם ברמה של ראייה אנושית. ואנחנו יודעים שנהיגה הוא לא דבר קל, אנחנו לוקחים עשרות שיעורים של שיעורי נהיגה, רק כדי ללמוד איך להשתלב בתנועה. יש קבלת החלטות מאוד מאוד מורכבת, וכמות הגירויים שיש בנסיעה עירונית היא מאוד גבוהה. עכשיו, אם כבר אנחנו מדברים על נהיגה ללא נהג, אז צריך לעשות משהו עם כל הנוסעים שלא ישתעממו. אז דמיינו עכשיו חיישנים שמסתכלים על הנוסעים, מבינים מה הם אומרים אחד לשני, מה מצב הרוח שלהם, כדי לתת תכנים. אז סך הכל אנחנו מדברים על יכולת בינה מלאכותית מאוד מאוד גבוהה, והיא די זמינה.
אנחנו, היא כמעט זמינה. אנחנו מדברים על 2020-2021, זו השנה שבה חברות רכב, שחברות רכב שאנחנו עובדים איתם, במובילאיי עובדת איתם, עומדים לצאת לייצור המוני ברכבים כאלה, רכבים שנוסעים ללא נהג. אז למה מדובר במהפכה שתשנה את סדר היום החברתי? ברור שמדובר במהפכה מדעית-טכנולוגית, אבל למה זה צריך לעניין אותנו כחברה? אז רכב הוא מוצר הכרחי, יקר, אבל מאוד לא מנוצל. המחקרים מראים שרכב שוהה במגרש החנייה כ-96% מהזמן. כל מוצר אחר שלנו, כמו הסמארטפון, הוא פעיל 80-90% מהזמן. רכב לא. אז אם רכב יכול לנסוע ללא נהג, אז הניצולת כבר נהיית מאוד גבוהה. ברגע שהניצולת גבוהה, אז זה משנה לגמרי את בעלות הרכב, ייצור הרכב, ההשקעה גם מוניציפלית במגרשי חנייה שכבר לא צריך אותם, הנושא של הסעת המונים, כלומר חברות כמו אובר שמסיעות נוסעים, אם הסעת יהיה ללא נהג, אז המודל הכלכלי נהיה כבר הרבה יותר טוב, כי 50% מעלות זה הנהג. ניצולת גבוהה של הרכב גם אומר, אני יכול לקחת את הרכב שלי, לנסוע עם הרכב לעבודה, שולח את הרכב הביתה, הרכב לוקח את הילדים לאן שהם צריכים, חוזר, בא, אוסף אותי בערב מעבודה הביתה. אז אתם יכולים לדמיין שתא משפחתי לא זקוק למספר רכבים. תא משפחתי יכול להסתפק ברכב אחד, ואולי גם כמה תאים משפחתיים יכולים להסתפק ברכב אחד. עוד דוגמה, למה לי להחזיק רכב אחד ולהחליף אותו כל כמה שנים? אני יכול להיות מנוי בחברת אאודי, לקרוא לרכב שיגיע אליי באופן אוטונומי, סוג הרכב יהיה תלוי בצרכים שלי ולפי מצב הרוח שלי, להשתמש ברכב, אחר כך להחזיר אותו, הוא יחזור לבד אוטונומי לאן שצריך להגיע, וכל מה שאני אצטרך לעשות זה רק לשלם מנוי חודשי. כמובן גם שכל תכנון עירוני משתנה, לא צריך שטחי חנייה כל כך גדולים. אז המודלים הכלכליים של בעלות, הסעה המונית, תכנון עירוני, כל אלה השתנו מן היסוד, ואנחנו מדברים על משהו שאמור לקרות בעשור הקרוב. וזו רק דוגמה אחת מיני רבות להשפעה של בינה מלאכותית על הסדר החברתי. אז כמה מילים לסיכום. יש הרבה שחושבים שהמהפכה הזאת תהיה שונה מקודמותיה, דהיינו היא תהיה מהפכה רעה, תהיה שונה מקודמותיה בכך שהיא תמחק מקצועות שלמים, והמקצועות האלה לא יחלופו במקצועות אחרים. עכשיו זה בהחלט אפשרי, אבל די ברור שאותם מקצועות שישרדו הם מקצועות שדורשים חשיבה, יצירתיות, ידע מעמיק. לכן כלכלות שישקיעו בחינוך, בטכנולוגיה, בתשתיות, ימצאו את עצמם חזקים יותר, אחרים עלולים לקרוס. וממש לסיום, יש גם מימד מגדרי בסיפור. היום יש הטיה מקצועית לטובת הגברים. בתת מודע לחלק מאוד רחב של המקצועות יש הטיה גברית. הדעה הרווחת שהמקצועות הגבריים יעורערו במידה רחבה יותר על ידי בינה מלאכותית. נשים יודעות לעבוד בסביבות מגוונות, שבה יכולת לתקשר עם אנשים באמפתיות גבוהה היא קריטית להצלחה. אז אם העבודה דורשת יצירתיות, קריאת רגשות, חשיבה ביקורתית, הסיכוי שהמקצוע הזה ישרוד הוא גבוה יותר. זה אומר שכלכלות שיתאימו את עצמם, שההתייחסות שלהם למגדר הנשי יהיה כמגדר שווה ערך מבחינה מקצועית למגדר הגברי, גם כן ימצאו את עצמם חזקים יותר. אז במילים אחרות, ההתייחסות שלנו למין החלש צריך לעבור שינוי תפיסתי עמוק כבר ברמת החינוך בגיל הרך, ואני חושב שעוד 20 שנה בכלל המושג המין החלש יהיה תלוש מהמציאות. אז שוב, ברכות לכולכם, ואני מאחל לכם הצלחה בכל אשר תפנו. תודה לך, פרופסור אנון שעשוע, על הרצאתך מחשוב ובינה מלאכותית בעשור הקרוב, המהפכה שבדרך. אני שמח לשוב ולהזמין אל הבמה.